חבר הכנסת לשעבר יוחנן פלסנר, שלום. בוקר טוב, יואב וגאולה. בוקר טוב, יוחנן. אתה היית איש אופוזיציה, גם איש קואליציה, לתקופה קצרה מאוד, כשהייתם אנשי, כשקדימה נכנסה לממשלתו של בנימין נתניהו אי שם בשנת 2011. איפה נעלמה האופוזיציה מאז ועד היום? תראה, אני מסכים עם הנחת המוצא של הדיון הזה שהאופוזיציות, לא האופוזיציה הספציפית, האופוזיציות במדינת ישראל חלשות בצורה כמעט מבנית, אינהרנטית. מדוע? זה מכיוון שכבר כל ראשי האופוזיציה הגיעו למסקנה שזה ראש ממשלה שמפסיד או נופל או מפיל את עצמו וזה לא אופוזיציה שמפילה אותו? יש לזה כמה סיבות. דרך אגב, אני אציין גם שהייתי בשנתיים בקואליציה בין 2007 ל-2009, לא רק באותה אפיזודה קצרה ב-2012, ובאמת יותר מה ש... אני לא זוכר, אני חושב ששרון אמר את זה בציניות על קורסאות אור הצבי, אז באמת יותר כיף ויותר נחמד להיות בקואליציה מאשר באופוזיציה. הוא אמר את זה ואחר כך ציטט אותו גם רפי איתן, טוב להיות שר. כן, והרבה מאוד במערכת הפוליטית שלנו הפנימו את את המסר הזה, וזה במיוחד נכון לגבי מדינת ישראל מכמה סיבות. החולשה של הכנסת כמוסד מפקח, בעצם הכנסת במידה רבה בתפקידים העיקריים שלה נשלטת על ידי הקואליציה והממשלה. שזה החקיקה, הם טועים לחשוב שהדבר המרכזי שהם צריכים לעשות זה לחוקק, הם בעצם צריכים לפקח, הם שוכחים את התהליך הזה. א', הפיקוח הוא חלש, אין מספיק כלים, וגם אלה שקיימים לא מנוצלים כמו שצריך, וגם בהיבט של החקיקה, בעצם הממשלה שולטת על שיבר החקיקה. באמצעות ועדת שרים לחקיקה, המשרדים, את החוקים המשמעותיים, מעבירים. זה תמיד נכון. גם בכמות וגם באיכות. זה תמיד נכון, הממשלה. לא בכל מדינה. בארצות הברית, למשל, תסתכלי על הרשות המחוקקת, יש לה עוצמה ועצמאות הרבה יותר גדולה מאשר הרשות המחוקקת שלנו. בשיטה שלנו זה תמיד נכון, את צודקת. דבר נוסף, שיטת הבחירות והמבנה המפלגתי המפוצל אצלנו אומר שגם מי שבאופוזיציה לכאורה אפילו בתחילת הקדנציה הזאת, שזה היה 61 מול 59, אבל ה-59 היו מפוצלים לגמרי בין ליברמן מצד אחד, איימן עודה וזחלקה מצד שני, ובאמצע מתקוטטים הרצוג ויאיר לפיד. זאת אומרת, בעצם לא היה ניתן לחבר כמעט קבוצה של 30 חברי כנסת בקואליציה, באופוזיציה, כמעט לשום נושא ולשום עניין. זה עוד חולשה אינהרנטית של האופוזיציה בשיטת הבחירות הקיימת. יש גם משהו שהוא עניין, הייתי אומר, בתרבות הפוליטית. אנשים אצלנו, מכיוון שהמערכת הפוליטית היא כל כך לא יציבה, כל כך וולטילית, הפוליטיקאים עושים לעצמם חישוב, לך תדע אם אני אהיה פה עוד קדנציה, עוד שתי קדנציות, טוב היות שר, יש מעט השפעה באופוזיציה, בוא נמצא כבר את הסיבה מדוע להתחבר לעתיני הממשלה, ואולי אני אספיק לעשות משהו, אפילו אם זה לא ראייה צינית, אפילו אם זה אנשים שאומרים... לא, זה גם לא לך תדע אם אני אהיה פה, אני יודע שאני לא אהיה פה בפעם הבאה. בדיוק, ולכן זה הזדמנות לעשות משהו. שקורד הסיום יהיה, גם לא לעשות בהכרח, אבל להיות שר אופוזיציה הרבה יותר נחשבת מפוזיציה של אחרון השחקנים בספסלי האופוזיציה. בדיוק, אז כל הסיבות האלה, וסיבות נוספות מובילות לזה שמבחינה מבנית האופוזיציה חלשה. עכשיו זו בעיה קשה לדמוקרטיה, כי אופוזיציה, דרך אגב, במובן הזה אפשר לראות את זה באנלוגיה לשווקים תחרותיים בסקטור העסקי. כשאין תחרות, כשיש רק מישהו אחד שמוביל, מיד זה הופך למונופול. אבל יכול להיות שפשוט המפלגות השמאל הישראליות, כולל המחנה הציוני, כולל התנועה של ציפי לבני, בורחים מהביטוי הזה שמאל, כולם הולכים אל העניין של המרכז. כולם מרכז, נלחמים על המרכז, וברגע שאתה בעצם משרש את הביטוי הזה של שמאל, גם אידיאולוגי, גם כלכלי חברתי, אתה בעצם יורה לעצמך ברגל, ומי שעושים את זה, זה ראשי השמאל, ראשי מפלגות השמאל הישראלי, למעט מרץ, היחידה שאומרת אנחנו שמאל אמיתי, מפלגת העבודה בורחת מזה שנים, עוד מימי רבין, וממשיך ובורח מזה עכשיו יצחק הרצוג. אני יש כאן שני דברים, אחד שמובלע במה שאמרת שאני מסכים ועם השני אני לא מסכים. לגבי מה שאני מסכים, הדרך הנכונה מבחינה
מבחינת אסטרטגיה פוליטית אפילו, הדרך להגיע לשלטון עוברת דרך האופוזיציה. להיות מפלגת שלטון, לא חבר בשלטון. ניתנו הדוגמאות כאן של העבודה ב-92 ו-99, אבל יש גם את הליכוד ב-96, והליכוד שחזר ב-2009. Mm-hmm. זאת אומרת, הדרך להגיע לשלטון היא או להיות מפלגת השלטון ולנצח לקבל שוב את אמון העם, או להיות מפלגת האופוזיציה המאתגרת הראשית. ככה ראינו את יאיר לפיד כשהיה חלק מהשלטון בבחירות הקודמות, אז הוא נאבק כדי להישאר בכנסת, ועכשיו כשהוא מגדיר את עצמו כאופוזיציה ראשית בלי למצמץ, אז הוא הופך להיות אלטרנטיבה לשלטון. אגב, אנחנו מדברים כל הזמן על אופוזיציה משמאל, יש גם אופוזיציה מימין, על הנייר היא קיימת, רק היא בפועל לא אפקטיבית וגם לא רוצה להתנהג ככה. בנט יכול לתקוף את ביבי 7 פעמים על המונה ולהגיד מה הוא חושב על אלאור עזריה ועוד 1,000 אמירות אחרות, הוא עדיין יושב שם. ליברמן, ואם צריך הוא גם מדליק מתוך הקבינט. אבל השאלה פה במובן של האופוזיציה היא לא, זה נכון שיש קרב בימין על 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 הקולות ועל ההשפעה, אבל בסופו של דבר לפחות בנקודת הזמן הזה הליכוד נתפס כמפלגה שמובילה את הימין במובן הזה של הרכבת ממשלה. עכשיו המקום שבו חלקתי עליך יואב זה החלוקה הזאת של ימין שמאל, שאתה אומר אם יגדירו את עצמם כשמאל. אני וכאן אני מאלה שחושבים שיש מרכז. כן, היית במובן... חלק ממפלגת מרכז, ראינו מה קרה לרק. כן, אבל זה לא אומר, זה שהייתה מפלגה שנכשלה לא אומר שאין תפיסה רעיונית. א', רבים מהציבור הישראלי מגדירים את עצמם כמרכז, לא ימין ולא שמאל. וגם לגבי החלוקה שניתנה קודם, שבאמת היא פוליטיקה הישראלית מגדירה את עצמה סביב הסוגיה הפלסטינית, אז הייתי אומר בהיבט של המרכז אל מול זה, זה בעצם קומבינציה של הסקפטיות של הימין לגבי הכוונות של הצד השני לקבל אותנו כאן באזור, להכיר אותנו ולהכיר בנו, ומאידך אז זה המרכיב הימני של המרכז, והמרכיב שאומץ מעצמו זה הפרגמטיות לגבי הפתרון המדיני. אז כאן אני חושב שלכפות על אנשים להגדיר את עצמם כשמאל, גם אם הם לא רואים את עצמם כחלק מהשמאל, זה נושא אחר, אבל זה לא קשור לחולשה האינרנטית של האופוזיציה. טוב, אנחנו עוד מעט ננסה לברר עם אנשי אופוזיציה איפה הם נעלמו ולמה הם שותקים כל כך הרבה זמן. בינתיים, לנשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה יוחנן פלסנר, תודה רבה לך, תודה גם לך יונתן.